אני רוצה להמליץ על תערוכה של ענת פופר גולדנברג בגלריה של קיבוץ בארי בצפון מערב הנגב. הלוקיישן נבחר ממש בקפידה, זה אזור של ואדי נחביר, עליו הוקם קיבוץ בארי הישן, וזה אזור ספוג מלחמות, טילים מעזה, שריפות, היסטוריה מקומית מאוד קשה, ודווקא הפסטורליות של השדות שמצולמים מייצגת נורא חזק בעיניי את הדיאלקטיקה בין מחיקה ליצירה. התערוכה מורכבת משלושה סרטי וידאו של אישה לבושה בשחור, יחפה, הולכת בשדה. היא חוככת בין ידיה דיסקיות כאלה מנחושת, ואותה סינר נחושת כבד, רקום, רקוע, שממש לא מתנופף ברוח. האישה היחידה הזאת שהולכת בשביל לבד, חורצת תלמים בצורה מחזורית כזאת ועגולה, מבטאת בעיניי איזו אוזלת יד אנושית נוגעת ללב. זאת תערוכה עדינה, הערת שוליים של השכול, ובעצם מחווה אוניברסלית לכל הנשים שממתינות, מקוננות, מתפרקות וממשיכות.